אני שולח תנחומים למשפחתו של לוחם צה"ל, סמל עידן. אנחנו בתקופה גורלית. רגעים גורליים דורשים צעדים נועזים, וזה מה שאנחנו עושים הערב. אני שמח לבשר לכם שאני עושה הערב יחד עם חברי יאיר לפיד את המעשה הכי ציוני והכי פטריוטי שעשינו אי פעם למען המדינה שלנו. הערב אנחנו מתאחדים ומקימים את מפלגת ביחד בהנהגתי, מפלגה שתוביל לניצחון גדול ולפתיחת עידן חדש למדינה הטובה שלנו, שאצלו טובת המדינה באמת מעל הכל. אנחנו מגיעים עם תוכניות עבודה שכבר מוכנות כדי לא לבזבז אף רגע. זה צעד גדול הערב לתיקון המדינה, אבל ממש לא הצעד האחרון. אתם עוד מהלכים ועוד הפתעות שישנו את פני המדינה. ביום הראשון לממשלה החדשה בראשותי נקים ועדת חקירה ממלכתית לטבח ה-7 באוקטובר כדי להביא אמת למשפחות ותשובות לכל עם ישראל. חברי המפלגה המעולים שלך מיש עתיד מתחברים הערב מה שאתם רואים פה היום הוא הצעד הראשון. אנחנו פה מפני שהמדינה הזו זקוקה לאיחוד כאוויר לנשימה. אנחנו עומדים פה יחד בשביל כל מי שמאמין בדמוקרטיה, מאמין ביסוד היהודי העמוק של המדינה, מאמין בערכי הציונות ובזכותנו על הארץ הזו. אני רוצה להגיד מפה לאנשי יש עתיד שכבר 14 שנים נלחמים באהבה למען המדינה. אנחנו עושים היום מה שתמיד ידענו לעשות. שמים את האגו בצד, עושים מה שטוב למדינת ישראל. תודה רבה, ערב טוב. כדי שהגוש שלכם ינצח את הבחירות הבאות. כדי לנצח בבחירות, המרכז הישראלי כולו צריך להתייצב מאחורי נפתלי בנט. בנט הוא איש ימין מובהק, אבל הוא ימין ליברלי, הגון, שומר חוק, שלא מכר את ערכיו לא לסחטנות חרדית ולא לשחיתות. הוא היה ראש ממשלה מצוין, הוא יהיה ראש ממשלה מצוין. זה מה שאנחנו צריכים עכשיו. תודה רבה. שלום לכם. תודה רבה. תודה רבה.